שטל. יש לשתל הרבה יתרונות וחסרונות, היתרונות לעומת לקחת רקמה מהגוף הם שהניתוח הרבה יותר קל, יותר מהיר, פחות סיכונים, החסרונות שהרבה פעמים צריך להחליף את השתל, כלומר זה לא ניתוח אחד וגמרנו, יש סיכוי שהאישה תצטרך במהלך החיים להחליף אותו כמה פעמים, כולל כשהיא מבוגרת Um, השתל יכול להיקרע ולדלוף ואז צריך לה, להחליף אותו קורה שהשתל זז, נודד לאזור שזה נהיה לא יפה וצריך להחליף אותו קורה שנוצרות התקשויות מסביב שהן לא נעימות וצריך להחליף אותו יש כל מיני סיבוכים שיכולים להיות אבל זה ניתוח יחסית קל והרבה נשים צעירות שמות שתלים בלי שיש <laughs> סרטן שד <laughs> ואתה שואל את עצמך למה אבל זה עובדה